משניות, מסכת מנחות, פרק A, משנה ב'. מלמדת אותנו המשנה. כל המנחות נילושות בפושרים ומשמרם שלא יחמיצו. את המנחות אנחנו מעבירים שלב שנקרא לישה במים פושרים. ונשים לב, לא תמצאו בתורה פסוק, וידבר השם אל משה ואהרון לאמור, תלושו את המנחות במים. אין כזה פסוק. אבל חז"ל יודעים שוודאי התורה רוצה שנעשה כזה שלב. כי אם לא נלוש במים, אז רק סולת ושמן זה לא יוצא מספיק טוב. ולכן ברור שלשים עם מים. ולא סתם מים, אלא לוקחים מים פושרים, ואפילו שהם ממהרים חימוץ, אנחנו סומכים על הכהנים שמתקתקו ולא יהיה פה חמץ. וזה מה שהמשנה אומרת, כל המנחות נילושות בפושרים, כדי שיהיה פה בצק איכותי, אבל מצד שני משמרם שלא יחמיצו. אבל לפני שאנחנו ממשיכים הלאה, ניתן פה הקדמה, כי המשנה מבליעה פה כמה דברים. יש הרי כמה וכמה סוגי מנחות. ויש מנחות שצ'יק צ'ק כבר אין חשש של חימוץ, כמו למשל מנחת מאפה תנור. אנחנו עופים בתנור עוד לפני הקמיצה אפילו, אז צ'יק צ'ק נגמר לך החשש של החימוץ. אז זאת אומרת, אתה יכול, מנחת מאפה תנור אתה הכנסת לתנור, מיד אחרי האפייה כבר אין חשש של חימוצים, אבל אתה יכול לקמוץ בנחת, להתעסק עם השיעריים, שהכהנים אוכלים בנחת, אין חשש חימוץ כי זה כבר נאפה. אבל לעומת המנחת מאפה תנור יש את מנחת סולת, שהיא מנחה שאנחנו קומצים אותה בעבודה סולת, ככה שכל דקה יכולה להיות חמץ. אנחנו לוקחים, דמה לעצמנו, מגיע לפה מנחת סולת, הכהן קומץ מתוך הסולת, מקטיר, וכמובן שהשיעריים עדיין יכולים כל רגע להחמיץ. וזה המשנה הולכת ללמד אותנו, שגם אם הקטרת כמו שצריך במנחת סולת, אתה תשים כל הזמן לב על השיעריים שהם לא יחמיצו. וזה בעצם מה שהמשנה פה מחלק את הדברים ככה בשקט בשקט. היא אומרת ככה, כל המנחות נילושות בפושרים ומשמרם שלא יחמיצו, או היא מתייחסת בעיקר למנחות אפילו כמו מנחת מאפה תנור, שיש שלב מסוים שהיא גם יכולה להחמיץ בלישה, אז תהיה ערני שהיא לא תחמיץ. אחרי זה תכנסת לתנור ואז אתה יכול להיות יותר רגוע. אבל מנחת סולת, אתה עדיין לא נרגע אפילו בקמיצה, כי אפילו אם קמצת והקטרת כמו שצריך, אתה צריך להיות ערני על השיעריים. וזה מה שהמשנה מיד אומרת, ואם החמיצו שיעריה איפה, במנחת סולת כמו שאנחנו מסבירים, עובר בלא תעשה, אפילו השיעריים אסור שיחמיצו. עכשיו המשנה מביאה לנו את המקורות לדינים הללו, שנאמר, כל המנחה אשר תקריבו להשם לא תעשה חמץ. עכשיו תשימו לב טוב, שהגמרא מסבירה שהפסוק שאחריו קראנו, כל המנחה אשר תקריבו להשם לא תעשה חמץ, זה מדבר על מנחת מאפה תנור, שיש שם אשר תקריבו להשם לא תעשה חמץ, אז תיזהר שלא יחמיץ, לא יחמיץ. אבל הפסוק הזה עדיין לא מספיק לי לאיסור החמצה של שיעריים, כי הפסוק הזה מזכיר אשר תקריבו להשם, שהעסק פה עולה להשם. לכן הגמרא אומרת שהאיסור הלא תעשה של החמצת השיעריים, זה לומדים מפסוק אחר, לא תהפך חמץ חלקם. טוב, אז אפילו חלקם, אפילו החלק שהולך לכהנים לאכול, גם אותו אסור שיהיה חמץ. אז תשימו לב, אני רק הכנסתי פה את מה שהברטנורה מיד מביא, שהלשון של המשנה, ואם החמיצו שיעריה, עובר בלא תעשה, שנאמר כל המנחה שתקריבו להשם לא תעשה חמץ, משמע שהמשנה מביאה את המקור לאיסור החמצת שיעריים. וכפי שהסברנו לו, הפסוק הזה מדבר על איסור החמצה עוד לפני הקמיצה. ויש פסוק אחר שמדבר איתך על השיעריים מלבד, כמו שאמרנו זה פסוק לא תהפך חמץ חלקם. מסיים את המשנה עם חומרה מאוד מאוד גדולה, ואומרת שאם קרה פשלה, ובמהלך הלישה הבצק פה נהיה חמוץ, אז צריך ברגע זה להפסיק לעבוד איתו. ומי שיהיה חכמולוג ובמזיד, הוא יודע שיש לו פה בצק של מנחה חמוץ, הוא ימשיך ללוש ולערוך, דהיינו לעשות את זה בצורה טובה ולאפות, ייקח בחשבון, הוא יהיה חייב 3 מלכויות, על הלישה בחמץ, על העריכה בחמץ ועל אפייתה בחמץ. הגמרא מביאה לכל חלק את הפסוקים לזה. אז בואו נקרא רק את הסיום של המשנה, מסיים את המשנה, וחייבים על לישתה, דהיינו, אם יש פה בצק שהוא חמוץ, אז להפסיק לעבוד איתו, ואם מי שיעבוד במזיד, אז הוא יהיה חייב על לישתה, על עריכתה, על אפייתה, על כל שלב, מלכות בנפרד. עד לכאן, במשנתנו הקדושה, תכלס מה צריך לזכור? שהמנחות עוברות לישה בפושרים, וככה הן נהיים הרבה יותר איכותיות וטובות.